הכנה לשינה. כשהאדם מתפלל על גלות השכינה, אל יתפלל על מה שרק שאצלו מבאפרה. אלא האדם צריך להתפלל מדוע היא כל כך בשפלות אצל כל העולם. בשיעור שכל העולם לא חושבים בכלל על רוחניות. והוא מתפלל עבור כל העולם, כמו שאנו מתפללים, ובני ירושלים במהרה בימינו. שזה יהיה לכבוד לכל העולם. והיות שאין הכלל מרגיש את החסרון, איך הם יכולים להתפלל? אלא האדם הזה, שהוא זכה להשיג על כל פנים בחינת חיסרון, היינו שהוא השיג את הגלות, לכן הוא יכול לבקש על הגאולה. מה שאין כן אלו אנשים שהם לא מרגישים שיש גלות, איך הם יכולים לבקש שיוציאם מהגלות? נמצא זה שהאדם מרגיש שהוא נמצא בגלות, כבר נקרא עלייה בדרגה. ועליו מותר לבקש מילוי עבור הכלל כולו. רבש ב' מהו כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה לעבודה.